טוב רפי, שבוע טוב מאזינים יקרים. השבת, פרשת לך לך, התפללנו בתפילת שחרית במקם סבא. המקם סבא הוא אחד מהמקמות החשובים ביותר במוזיקה הערבית, ומאידך הוא לא מצוי בהרבה לחנים. אם אנחנו נפתח את ספר הפיוטים החלבי, אנחנו נראה שאין שם הרבה פיוטים במקם הזה. גם בארצות ערב הלחינו שירים במקם הזה, אך אין לנו הרבה שירים במקם הזה. אפשר ממש להצביע על להיטים גדולים במקם הזה, כמו השיר הוא הסחיח אל הווה גלאב, או הגרני לי, וכן עוד מספר לחנים מנג'אז אל אל-קדים, כדוגמת האדואר, אדי מחיבק, זעלן מנק, או יעיש ויעש אלבי, או חובק יא סלאם. וייתכן שאופיו הקשה של המקם והעצוב, הסולם שלו הוא סולם מאוד מיוחד שתכף נדבר עליו, בשונה משאר המקמות, הוא משדר עצבות רבה, הוא משדר כאב, וייתכן שזאת הסיבה שלא הצליחו להלחין עליו כל כך הרבה לחנים, כמו מקמות אחרים, למשל הבייתי, או הרסט, או הסיקה, שבהם יש שפע רב של לחנים. סולמו של מקם סבא, במיקום הטבעי שלו, מתחיל מהטון רה, מי חצי במול, פא, סול במול, לא, סי במול, דו ורה במול. מי שכבר שם לב יכול להבחין שהתחלתי בדרגה הראשונה בטון רה, והדרגה השמינית שבכל המקמות היא זהה לדרגה הראשונה, פה היא מונמכת בחצי טון והיא נהפכת להיות רה במול. וזה המיוחדות של המקם הזה, של הסולם הזה, כנגד סולמות של מקמות אחרים. אחד הפיוטים המרכזיים בשירת הבקשות החלבים, ואף הוא במקם סבא, זה הפיוט עודה לאל לבב חוקר ברוני אחד כוכבי בוקר. הפיוט הזה הוא נכתב על ידי מחבר ששמו רבי שמעיה קוסון. אנו משערים שהוא חי ופעל במאה ה-16 באזור צפון אפריקה. את הפיוט הזה הוא חיבר על כל התהליך שהנשמה עוברת בלילה, שהיא יוצאת מגופו של האדם ועולה לבית דין של מעלה ונותנת דין וחשבון על כל המפעלים שלה, על החטאים ועל העוונות שהיא עשתה במשך כל היום, ויורדת בחזרה לפנות בוקר וחוזרת לגופו. מה שמעניין זה שבכל הטקסט במהלך כל הבתים לא מוזכר שום אזכור של שבת, של כל הנושא של שבת. רוב שירת הבקשות החלבית מורכבת מפיוטים שנכתבו בשבח השבת, או מזכירים איפשהו את הנושא של שבת, אם זה יום קדוש ומבורך, אם זה כי יש מרא שבת, או יום זה לישראל אורה ושמחה. הרבה פיוטים של שירת הבקשות שמתקשרים לשבת. השיר הזה עודה לאל לבב חוקר לא כל כך מתקשר לשבת. ההשערה היא שהוא נכנס לשירת הבקשות בגלל הטקסט שלו שמדבר על תהליך של הנשמה שלנו בזמן הלילה עד עלות השחר, וזה בעצם הזמן ששרים את שירת הבקשות. אז לכן צירפו את השיר הזה לסדר שירת הבקשות, והוא חלק אינטגרלי משירת הבקשות, והוא שיר מאוד מרכזי, פיוט מאוד מרכזי בשירת הבקשות. Ah!
השיר הבא שבחרתי להשמיע הוא השיר אתה אהובי. אתה אהובי זה פיוט ששרים במעמד ברית המילה, ובחרתי להשמיע אותו השבת מפני שהוא במקם סבא, ובפרשה שלנו, בסוף הפרשה, מוזכר כל העניין של הציווי של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ונמלתם את בשר עולתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם, בין שמונת ימים ימול לכם כל זכר לדורותיכם. הבאתי את הפיוט הזה כדוגמה לפיוט במקם סבא, שהוא גם מדבר מענייני הפרשה. אין לנו מידע מי הוא מחבר המילים של הפיוט הזה. כפי שאמרתי, הפיוט הזה מבוצע במעמד ברית המילה, בהרבה מסורות, ולכל מסורת יש את הלחן שלה, יש את הלחן הבבלי הידוע, ויש את הלחן החלבי. ועל פי המדרש הידוע שאליהו הנביא נמצא בכל ברית מילה, כתב המשורר בפיוט, רץ קל קצבי אליהו הנביא, בו יבוא במהרה לכפר חובי, ניצב על עין. והבית המסיים, חזק ארץ טובה העיר הרחבה, ובית הבחירה מרגלית טובה תראה נען. אפשר לומר שהמשורר בכוונתו מזכיר את אליהו הנביא מפני שהוא המלאך שבא בשעת הברית, אז הוא כמו מבקש ממנו שימשיך את תפקידו הנוסף שהוא מצווה, שיבשר לנו את הגאולה בקרוב. נשמע את הפיוט הזה מקהילת יוצאי מצרים משנות ה-60, שהם בעצם חלבים שהיגרו למצרים ואחר כך נסעו לארצות הברית. אתה אהובי, שבוע טוב. Oh,